עוד סיבה שקשה לנו להקשיב הרבה פעמים, זה יותר בזוגיות, אבל זה יכול גם בחברים, נגיד שמטיילים ביחד וכאלה, וזה שכשהבן אדם השני אומר דברים שאיך הם קשורים אליי? לא, שהם כן קשורים אליי. למשל, הבן אדם השני רוצה לספר על התסכול האינסופי שלו מזה, שכמה פעמים שאומרים לזרוק את הפח, הפח לא זרוק. כן? שנייה, ואז מה? תוריד את הקרש, תזרוק את הפח, אתה יודע, כל הבעיות האלה שגברים כאלה, תשים את הנעליים שלך במקום, למה גרביים באמצע הסלון, מה? למה שגברים עוד פעם? אמרתי, בעיות ש... מה? נכון, בעיות של בני אדם, שלמה נעליים באמצע הסלון וכל מיני כאלה דברים, תוריד את הקרש, למה, תוריד אי את הקרש, תרימי, תורידי. להוציא את השערות מהמקלחת. שערות מהמקלחת, הנה, יש לנו משחת שיניים בכיור. למה השארת את הבקבוק בחוץ, למה היה אין זה, אכלת לי את הביסלי וכדומה. כל הבעיות הנוראיות שיש לבני אדם, והבן אדם השני, מה הוא מרגיש כשאתה משתף אותו ברגשות שלך לגבי זה? הוא אשם, ואז מה הוא צריך להגיד? סליחה, הביסלי שלך? אני קניתי 7 חביות ביסלי אתמול, ונשארו 2, אז עוד אחת אכלתי בלילה, בסדר? מי אכלת 5 הראשונות? את? כן? את לא זוכרת? כן, כן, כן. את היית, את חצי ישן ואכלת אותם בשינה, אבל כאילו, זה מה שקרה. אז אני עכשיו, אם הבן אדם השני אומר דברים, אפילו אם הוא לא מתקיף אותי ישירות, הוא רק אומר, באתי היום חזרה מהחזרה, באתי חזרה מהחזרה, באתי חזרה מהחזרה, פתחתי את המקרר, והמילקי, שכבר שבוע אני רוצה לאכול אותו, מה? כן, המיקי שאני רוצה לאכול, ראיתי שפתחו אותו ואכלו את הקצפת. וכי, זה מה שרגיתי. נכון? רציתי לקחת משהו, רציתי לקחת משהו. רק את הקצפת, משהו סברי, כן? משהו, רציתי להביא משהו קשה, אני מצטער אם זה כבד מדי, אבל... להקל את זה, ואז הבן אדם השני, הוא לא יכול להגיד, וואי, זה נשמע נורא, מה, אכלו לך את הקצפת? אלא הוא כאילו בגלל של... יש לי דיאטת קצפת חדשה שאני חייב לאכול קצפת כל יום. כן? אז הוא חייב לתרץ. עכשיו, אם אנחנו עושים תרגיל של הקשבה, שבו בן אדם אחד מדבר וידוע שהשני לא אמור לענות לו, איך זה מקל על זה? משחרר את כל העניינים האלה. בדיוק. אתה תגיד עוד דבר שקשור תת סעיף של האשמה. אם אתה בא לבן אדם שני ומאשים אותו במשהו, ואתה מסביר טיעון הגיוני, אבל אם שני כזה מהנהן לך, אז מה זה אומר? שהוא מסכים איתך או לא? כן. אז מה זה אומר? שאתה חייב מחר לעשות את מה שהוא אמר לך, במרכאות, נכון? כי אחרת אתה צריך להתווכח ולהתגונן. אבל אם אתה מקשיב וידוע שאתה לא מגיב עכשיו, וגם אם אומר את הדבר הכי מעצבן בעולם, אתה פשוט מקשיב לו, אז יש לך מה שאני קורא לו הגנת המקשיב. שאני לא אמור לענות בכלל ליוסי לדבר הזה, איפה נעלמו לו, לא יודע מה. כי אני, זה לא משנה, לקחתי את זה, לא לקחתי את זה, זה לא קשור לשיחה עכשיו. טוב. שאלות על מה שדיברנו עד עכשיו? לא, אבל אפשר להוסיף רק שאם יש משהו שאתה רוצה כאילו משהו שמתסכל לך אותו כאילו בא בהאשמה הצד השני אם אתה עוצר שנייה ובא במקום של היה לי נורא קשה ש... נפלא קצפת בלילה נכון וממש בניתי על זה אז אתה בא במקום של יותר גם שיתוף מעולה וגם שיכול לבוא לך בחמלה ולהבין את ה... נכון אז מה שטל אמרה זה עוזר לקונפליקטים קטנים וזה נקרא, באחד השמות של זה, לדבר בשפת העני. זאת אומרת, במקום להגיד, יוסי, אני מה זה התבאסתי? באתי, כבר, לא, אני אשאר בזה. יוסי, אתה מה זה לא בסדר? מה זה... נכון. גם אמא אמרה לי. אבל אתה, יוסי, אתה, אני לא מבין, אני שמתי את המילקי, אמרתי לך לא לגעת בו בבקשה, ואכלת את הקצפת. כאילו, מה הקטע? מה? היה חזק ממני. היה חזק, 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 אבל אתה יודע, אני מתחזק. אז עכשיו, אז זה אפשרות אחת. מה יוסי מרגיש שאני מדבר עליו ככה? מותקף. אבי מאה ואומר לו, יוסי, תשמע, אתה לא מבין מה קרה לי. יש לך זמן לשמוע? יש לי ברירה. כן. הנה, אתה יודע, זוגיות ארוכת... אנחנו הרבה שנים... אני ויוסי הולכים הרבה שנים ביחד. הוא כבר יודע שעם הפרצוף הזה הוא חייב להקשיב לי. אחרת, היום שלו, אני ארוס לו טוב. אז עכשיו הוא מקשיב לי וזה כיף. אז אתה שומע, יוסי, באתי בלילה, חזרתי מהחזרה של החזרה, פתחתי את המקרר בהתרגשות. אתה יודע מה זה מילקי בשבילי? זה לא סתם... פתחתי את המקרר, ראיתי את המילקי שלי. היה לה בזה משהו, מישהו שם עליו גבינה צהובה מאיזושהי סיבה, לא הבנתי למה. הזזתי את הגבינה הצהובה וראיתי שהלמעלה שלו כזה... נפתח כזה ככה, אתם מכירים את ה... כמו על מה? נפתח אוטומטית.
כאילו אני, תכף תביני. האלומיניום נשחק כזה. יש לה שמה לגיל עובדה שפתחת, אז נשאר כזה. תכף תביני. לא, שמתי סתם, היה משהו מעל המיל כדי לסגור אותו. ואז הרמתי את זה, וראיתי, ראיתי את המילקי שלי, אבל היה חסר לו איזה חלק. כאילו היה כולו שחור כזה, חום, לא היה לו את החלק הלבן הזה. והרגשתי תסכול נוראי, בכיתי איזה שעה וחצי. כן. לגיטימי, נכון? לא, אבל רגע, שנייה. רגע, עכשיו, מה ההבדל? אתה אומר לו את זה, הוא עדיין ירגיש מותקף. נכון. לכן אמרתי, רגע, לכן אמרתי, רגע, רגע. זה מועיל, זה מועיל, אבל זה מועיל וזה לא פותר את הכל. ולכן אמרתי לטל. אדם השני לפעמים שומע את אותו דבר. נכון, נכון, אבל אם תתרגלו את זה, תשימו לב שזה בכל זאת עושה איזשהו דיפיוז מסוים, איזשהו כאילו מין פיצוץ מבוקר מסוים. וככל זה יותר אמיתי, ולא רק איזה מכני כזה של, טוב, רן אמר על זה, אז אני אגיד לך, אני אשכתב את הכל, את כל הסיפור, אני אשכתב אותו לשפת העני, אלא באמת בן אדם יותר לוקח אחריות על זה ומביע, אני חושב שזה קצת טכני, אני לא רוצה להיכנס לדוגמאות הרבה יותר עמוקות, אבל הרבה פעמים, כשאני מאשים את הבן אדם השני, אני מדבר על הדבר הטכני, ואתה לקחת לי את זה, אבל איפה מה שקרה לי? אז יכול להיות שמה שאני, יכול להיות שהייתה לי ציפייה ממשהו מסוים. יכול להיות שהיה לי רצון מסוים, יכול להיות כל מיני דברים. כשנדבר בשפת העני, אני לא רק משכתב את זה כדי שהבן אדם שני לא יתעצבן עליי, אלא אני יכול באמת להביא את מה לי זה קרה, מה לי זה גרם, והרבה פעמים יוסי לא יודע מה נגרם לי, או שהוא לא יודע מה היה התוכנית שלי. נגיד, יש הבדל בין להגיד לו, אכלת לי את המילקי, לבין להגיד לו, אני שבועיים בדיאטה של פחמימות, והדיאטנית אמרה שאתה יכול פעם אחת בחודש, ב-16 לשביעי רק, לאכול מילקי אחד, קניתי את זה. מה? זה עדיין לי כסרה ושלום נעימה. זה יפה. אני מאחל לך בזוגיות שתפתרי את כל הפתרון ככה. פשוט תקני שני מילקי. לפתור את כל הפתרון ככה. זה הבעיה. שמעתם? זאת היא האמת. שהוא יאכל גם את השני. הוא כאילו יגיד, בואי, יש פה שני מילקי. כאילו, מגניב. כן, זה לא, רגע, רגע, מיקה שואלת שאלה, היא אומרת, רגע, אם הוא עשה משהו... לא שאלתי, אמרתי שאם הוא עשה... טוב, טוב, המילקי... המילקי... נראה לי שמצינו את הדוגמה, נראה לי שמצינו את המילקי. בן אדם לא רואה אותה. כן, נראה לי שמצינו את המילקי, כולם הבינו את הרעיון, אפשר גם להחליף את זה לדני, אם זה לא עובד. אוקיי, טוב, עכשיו מה שאני רוצה לעשות, כן. נפלא, שאלה מעולה. זהו, שאלה מעולה. אחד הצורות, למשל בזוגיות, זה להתחיל להגיד מה אני רוצה. אני רוצה עכשיו לשתף, אני רוצה עכשיו עצה, אני רוצה שאנחנו נחליט ביחד החלטה, מה מטרת השיחה. זה נשמע מלאכותי כזה בהתחלה, אבל זה גם עניין של לאט לאט, את מרגישה את התדר, אבל בהתחלה, זה יכול להיות מאוד ברור. כאילו, ניר, אני רוצה לבית לך עכשיו נסיעה לדרמסלה, אני רוצה להבין ממך מהניסיון שלך, איזה אפשרויות יש לנסוע. זה מאוד שונה מלהגיד, אני רוצה לשתף אותך בחששות שיש לי, בלסוע. יש לי חבר שיכול להיות שיגיע לפה להעביר משהו, לא כשאתם תיבוד איזה שבועיים, והוא שליח לי הודעות כל יום, הוא שלח לי, הוא אומר לי, יש לי שני דברים, אחד זה משהו טכני, ושתיים זה משהו רגשי שקשור אליי, כי הוא חילק את זה. ואז זה היה מאוד ברור, על החלק הראשון שקשור לנסיעות, האם קשמיר זה בדרך מפה לדל, אולי כרגע, האם עוברים דרך קשמיר, שיש עזרת מסע או לא, כאילו כל מיני שאלות פרקטיות, ושחוץ מיני שאלות, שמה עובר עליי, ואיך נראה לי שזה יתאים לו, לא יתאים לו. אבל אם אתה כאילו מנהול בעינם שלא תמיד אתה באמת מכיר אותו, אפילו בעינם סתם בעבודה או משהו כזה, הוא בא ומשתף אותך, ואז אתה כזה... את יכולה לשאול אותו, הנה בעבודה דוגמה טובה, נגיד שעכשיו הוא מתחיל לשתף אותך, וזה, רגע, שנייה. שנייה אחת, על מה, אתה רוצה פשוט לשתף אותי בזה, או שאתה רוצה שאני אנסה לעזור לך? ואז הבן אדם יכול להיות שהוא לא חשב על זה בכלל, יכול להיות שהוא יתפרץ עליך עם כל מה שיושב לו על הלב, ואז הוא אומר עצמו, תודה ששאלת, האמת היא שהייתי רוצה עצה, או תודה ששאלת, האמת שאני רק רוצה לשתף אותך, העצה הפרקטית לא משנה לי. בסדר? זה ברור לכולם?